מה זה יהיה? אתה אוהב לדעת לפני? לא, בזמן. אז אני לא אומרת. את האלבום השני שלי הפיק בן זוגי האהוב גיא מנטש והשותף שלו יהל, שביחד הם גיא ויהל, שהם להקה נהדרת והאנשים הכי נפלאים שפגשתי בחיים עד לכדי הצמדות. עשית מה שאפשר, נשארת עם טעמה, אומרים לה עכשיו נותר לך לקוות להזדמנות טובה שתגיע ותניע. עשית מה שבאה, שקעת אל תוך הקר, חשבת שאי אפשר. טוב לך לנסות לפתוח פתח צר, להביע, להריע. ימים חדשים בפתח, יש תחושה של תכף יגיע משהו טוב. נעים להפנים את הלקח גם בלי להגיש תלכי, ללמוד דרך הטוב. בכל שושנה יש קוץ, את ליבי מולך אחלוץ, נדלג אל תוך הבוץ. עכשיו מוטב לי לשנות, שוטלת קלני שתפריע ואני ימים חדשים בפתח, יש תחושה של תכף יגיע משהו טוב. נעים להפנים את הלקח גם בלי להגיש את הלחי, ללמוד דרך הטוב. אני זו שתמנתי את הראש שלי בחול הרך החם, אני זו שתמנתי את הלב שלי בארמונות השם, אני זו שתמנתי את הראש שלי בחול החם הרך. זו שטמנתי את הלב שלי בארמונות השם. ימים חדשים בפתח, יש תחושה של תכף יגיע משהו טוב. נעים להפנים את הלקח גם בלי להגיש את הלחי, ללמוד דרך הטוב. יגיע משהו טוב, נעים להפנים את הלקח גם בלי להרגיש את הלחי, ללמוד דרך הטוב. ימים חדשים בפתח. יש תחושה של תודה.